הפרשה הזאת אנחנו מוצאים איתו עבודה, כל עבודת יום הכיפורים. אבל רבותיי, ודאי שכיוון שזה גם קשור ליום הכיפורים, ויום הכיפורים הוא יום של אימה ודין, חתימה, סיום, אז ודאי ש... כמה שהאדם יותר מגיע ירא וחרד מהדין, יש לו יותר סיכוי להצליח במשפט. והגמרא אומרת שעצם הפחד הוא כבר אחד הגורמים לאדם לכפר על עוונותיו. עצם הפחד שאדם פוחד מהקדוש ברוך הוא, יעיר וכן מסתייע. עצם הבריחה הזאת, זה כבר מסייע לו. כמו שאתם יודעים, הבינו את זה כמה פעמים, הגמרא מסכת מכות מספרת ואומרת שאדם, אנשים חושבים, מי שעבר עליו מלווים של התורה בר מינן, אז הוא התחייב 39 מלכות. אז יש כאלה חושבים מלכות כמו שנותנים ביום כיפור. בא פה בבית כנסת, מחזיק מצטה, ועושים לו, והוא רחום יכפר, עבוד, ולא ישחית. הוא חושב שזה 39 מלכות. אחרי מכה אחת לא היית יכול להחזיק יותר מקל של מטאטא אח שלי. שם מפרקים לך את כל העצמות, ותארו לעצמכם שלפני שאדם מקבל את המלכות מביאים רופא, שיעמוד אותו. כמה זה מסוגל לקבל? שהוא לא ימות באמצע. הוא יכול למות, אחרי 15 מכות מת, נגמר, בן אדם. איך מלכים? לוקחים רצועה, אומרת הגמרא, של שור ושל חמור. למה? למה? אם זה עשוי מהזנב שלהם, למה? ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, יבואו אלו שיודעים ויקו את זה שאינו יודע. ורבותיי, יש לזה בסוף פונפון, וזה מתחיל מהגב, וזה נגמר על הבטן, פלאק! תארו לעצמכם, יש כאלה שבעשר כבר מתים. אחרי 39 מלכות זה בית לוינשטיין שנה וחצי, משהו כזה. כן, הוא מתושש יפה. הוא קורבן תלוי, רגל אחת תלויה שמה, רגל השנייה שמה. הוא מתושש יפה. אז לדעת, קודם כל שמלכות זה לא בדיחה. ויש דברים שחייבים עליהם שני מלכויות. שני מלכויות זה לא שתי מלכויות, זה שפיינש פעמיים 39. ושלוש מלכויות, תלוי, והעניין. כל תולעת, חמש מלכויות, וכן על זה הדרך. זה נורא והיום. אז שם כתוב שאם אדם זה, התורה אומרת, ונקלע אחיך לעיניך, לאחר שנקלע, הרי הוא כאחיך. מה זה אומר? אם בא השופט ואמר 39 מלכות, זה סוס. זה אתה יכול להרביץ לו 60, וואלה, השוטי קרה. שברו אותו. מסכן, זה שומע את זה, מהפחד שלו, חוץ מכבוד אחר, מכבוד המקום, הבן אדם שלשל. באותו רגע, מורידים לו את האזיקים, אומרים לו, אדוני, לך הביתה. אתה פטור ממלכות. למה? ונקלע אחיך לעיניך. כיוון שנקלע, הרי הוא כאחיך. הוא התבייש, הביתה. היה לו ביזיון נורא ביום. כולם רואים בן אדם בצורה כזאת, זה ביזיון נורא ביום. תסתכלו מה זה, רבותיי, פחד של בן אדם, פותר אותו מ-39 מלכות שיכולים לרתק אותו למיטה שנה וחצי, ויכולים גם לגרום לו למוות, לך הביתה. לך הביתה. אתה מפחד? לך. רבותיי, אדם עצם העובדה שמפחד מהקדוש ברוך הוא, זה מעלה.